בוקר טוב, תן אהרון? נכון. היי, זה שי ודרור כאן בשידור. לגבי האמירה שלך על רחלי רוטנר, שכאילו עשתה את כל זה כפרסום, רצון לפרסום. רצינו לדבר איתך קצת על זה. מה בעצם הטענה שלך? אם אפשר לשמוע אותה ממש מפיך. לא, אתם רציניים שאתם מתקשרים אליי שוב. מה זה שוב? הרבה זמן לא דיברנו, מה? נכון. נו. אז מה לה? אוקיי. אז מה את אומרת לגבי רחלי רוטנר? שיהיה לכם יום טוב, חברים. מה הרצינות הזאת שנחתה עלינו הבוקר? כי אני זוכרת לרעה את השיחה הקודמת שלנו. למה? מה היה בשיחה הקודמת? היה דווקא צחוקים והיה נחמד, לא? לא. אה, מה קרה? מבחינתי לא. מה היה? לא זוכר. טוב. לא, זוכרים את השיחה הקודמת, מה זה קשורה לשיחה הזאת? מה זה קשור עניין אחד לעניין אחר? דרור, בוא נשחרר. ביי. וואו. וואו, מה זה? רצינות כזה. וואו, אתה נשאר רציני. כן, טוב, אוקיי.